זה מה שקורה, זה מה שקורה. זה היה לפני. אוי מדע, די לחץ. תרימי. תורידי. יכול לעשות לי גם אמבטיה היום. רוצה גם חפיפה? אולי מסע לי חפיפה. האמת שדרך שרציתי לנצל אותך בעוד משהו, אבל אמרתי אני לכם. מה זה תודה, אני מעריכה. רציתי לברוח לי חומר או שתעשי לי קצת מחריג לחומר? תגידי, הקומבלת שלך כל כך יפה, למה K300 המפחיד הזה? אני אפילו בחרדה. את יודעת שכל זה לא מתאים לזה, כאילו. לא, היא משתיקה את זה כך עם שיר. כן, זה באמת לא מתאים, אמא, אני אעשה שזה לא נוצר לילדים. אני רואה רק את הבקבוק הצהוב הזה, וגם את חרדה. ראימה. תן לי, נראה לך, יש ג'וקים במיקרונוס? לא, זה יקר להם. שומעים את זה? תשימי שיר. שיר? בטלפון של אמא? לא, אחרי זה תשימי שיר שלא ישמעו את הדיבורים, הבנת? מה זה משמעות הדיבורים? מה זה אנרגיה? תכניסי למכון. זה חם, זה נעים. את מכירה את זה שאת מטפלת בבן אדם, אבל את מרגישה מה הוא עושה. את צריכה לזוז, לגעת בעצמה. הוא עושה כאלה. תזוזי. כאילו, עושה דבר, כאילו לא נוח לה. טוב, שב. הרגשתי שזזתי. היא מורידה את הראש. ככה יצא. היא מורידה את הראש ויצא. ככה נצא לבנה. שוק, בטוב. היא באה עם שורט חופשי כזה גדול. בא אליה ג'וק פה? איך? מאיפה? לא יודעת, זה כפרה, אני אבל איך הוא הגיע לה לפה, עדן? טיפס, הגיע. כל זה הגיע, טיפס נורא. תקשיבי לי טוב. מה עשית? היא מסתכלת עליי. קודם כל אמרתי לה, מה? ואז אמרתי, יש עליי ג'וק. זה היא לא עדינה. אמרה את הג'וק. הייתי בחוץ. אני פעם אחת טיפסתי על השולחן. השארתי אותה. מה היא עשתה? אני פעם אחת גם טיפסתי על השולחן זוכרת? איפה תראיתי מגנה עליה? כאן תישארי. הוא יושב, קראתי לבן אדם, מה רג אותו, מה לא קרה אותו. תקשיבי, לפעם ראשונה. מתנהגים,